אז ברוכים הבאים להווה, ככה בואו נתעורר יחד למה שיש ברגע זה, כן? נרגיש את האנרגיה, את התדר שחי, זה תדר שאנחנו לא ממש מתייחסים אליו, כי לא קורה בו כלום. אבל זה העומק, זה החוכמה, זה החום, זה האהבה שאינה תלויה בדבר. זה אותו שקט חי שהוא לא מבקש אותנו, הוא לא רודף אותנו, הוא לא רוצה בנו. פשוט קיים, אנחנו לא צריכים להשיג אותו. ולמעשה אנחנו לא נמצאים במצב של חיפוש, כשאנחנו מעמיקים נוכחות, אלא במצב של גילוי. ואני במצב של גילוי, אני גם לומדת. אני שומעת, לומדת ומגלה, ונמצאת במרחב של השראה. אני לא בלחץ למצוא, לחפש. אין שם מעורבות של המיינד, ונכנסים לתדר יותר גבוה, ובזה אני מתמקדת היום. השיעור מבוא של קורס שירת העצים שאני הולכת לפתוח ב-21 למאי, הוא יהיה 4 חודשים, ושם אנחנו נסתכל על הרבה, נתבונן על הרבה מושגים שאנחנו אומרים אותם, אולי רוצים בהם, מחפשים אותם. ובמקום לחפש אותם, את המושגים הבסיסיים האלה, אנחנו נשתמש בהם להעמיק נוכחות ולהקשיב לקצב העמוק של השקט. השאלה הראשונה, וזה שם של השיעור היום, מהו רוגע? ואני לא שואלת את זה בצורה קונספטואלית, מהו רוגע? את גם לא מסתכלת על הרוגע מבחינת ידע או זיכרון, שאני יכולה להגדיר את הרוגע מתוך הניסיון שלי מהעבר, אלא אני רוצה להסתכל על אותו זרם, התמרתי, הרגע שאנחנו חווים רוגע, מה קורה לנו באמת? כן? היינו במתח וסטרס, לפני רגע הרגשנו כאוס נפשי, רגשי, היינו מאוד טרודים במחשבות על מה שיקרה בעתיד, ומאוד כעסנו, רק לפני רגע חווינו מועקה, אפשר לומר, וייאוש, וקרה משהו, ופתאום אנחנו מרגישים רוגע. אז מהו הרוגע? מה קורה לנו כשאנחנו חווים רוגע? וזה מעניין, כי זה נדמה כשאנחנו חווים רוגע, זה משהו עוזב אותנו. כלומר, היה מתח, היה כעס, והאנרגיה הזאת עוזבת אותנו, ועכשיו אני ברוגע. כלומר, אני חוזרת לעצמי, ולכאורה לא קורה כלום. וההפך הנכון. הרוגע הוא התעוררות. אולי זה לא מרגיש כמו משהו גדול, גרנדיוזי, כן? אופורי, אבל הרוגע זו התעוררות, משהו באמת קורה. זה נכון שעוזבת אותנו אנרגיה קשה, ואני חווה הקלה, והתעוררות. כלומר, כוח הנוכחות עולה. כשאני ברוגע, כלי התודעה שלי, הגוף, הרגש, המחשבה, נמצאים בהרמוניה. ומשהו פלאי מתרחש כשהרוגע עולה, עולה הכוח, הכוח של הנוכחות עצמה, עולה ההשראה,
אותה השראה שאנחנו יכולים להרגיש כשאנחנו מגיעים לחורשה, יושבים ליד עץ, מגיעים ליער, נמצאים בטבע, גם בים או במדבר, כן? אנחנו מרגישים את העוצמה של הנוכחות של העולם כולו, של היקום, של הטבע. יש כוח טבע, כמובן, אנחנו כולנו יודעים שהטבע נמצא באיזון רוב הזמן, וכשהטבע יוצא מאיזון, ואני הרגשתי את זה, הייתה פה רעידת אדמה קטנה, קטנה, כן? לא משהו. כלומר, אני הרגשתי אותה באופן, איך המוקד שלה היה רחוק בניו ג'רסי, אבל הוא היה מאוד רחוק, והרגשנו את זה. זאת אומרת, הטבע יוצא קצת מאיזון, ואנחנו מקבלים את האיזון ואת הרוגע של הטבע כמובן מאליו. כאילו, מבחינתנו, כשדבר נמצא באיזון, כשמצב מאוזן, אנחנו לא חשים בו. תחשבו על זה, שאתם נמצאים באיזון, אתם מרגישים קלים, מאוזנים, אתם לא, אין משקל, אין כובד שסוחב אתכם לצד אחד, ואז נוצר עומס. כשאנחנו מגיעים עם העומסים שלנו, עם הכאבים שלנו, עם המתחים, הלחצים, שהמקור שלהם זה מחשבות, אנחנו מגיעים ליער, נושמים את הריח של הענפים, של העלים, של האדמה, כן? ופתאום נרגעים ונדמה שיש לנו השראה אדירה, מופלאה, אנחנו נרגעים ומתעוררים. אנחנו חושבים שהיער עושה את זה לנו, הטבע עושה את זה לנו. והרבה אנשים אומרים לי, תמר, אני, קל לי להיות בנוכחות ולהירגע כשאני בטבע, לבד. אני לא יכולה לעשות את זה עם אנשים. התדר של האנשים, התדר של התודעה האנושית, הוא כל כך דומיננטי, הוא כל כך חזק, הוא פולשני, הוא חודר, הוא מערער. ככה שאני צריכה להיות לבד, זה מה שהם אומרים. אני עכשיו בשקט, כי אני רוצה שתחושו את הנוכחות שלכם. כי מה שקורה כשאתם מגיעים ליער, זו הנוכחות שלכם שמתעוררת. בהשראה של הסביבה כמובן, השקט החיצוני, היופי, כל מה שקורה מהטבע, זו הנוכחות עצמה. כלומר, אנחנו מגיבים לנוכחות, לפרזנס, לכוח המופלא והאדיר, לחוכמה השקטה שקורנת מכל תא, מכל עץ, מכל פרח ועלה. וזה לא כוח שאנחנו מדברים עליו, אלא זה כוח השראתי. הוא מגיע, נותן לנו השראה. וזה מדהים. בואו נחוש את זה ביחד. נחושו את זה בגוף שלכם, דרך הגוף שלכם. עכשיו, מה שקורה, מה שמדהים, זה כשהגוף מתעורר לנוכחות, לכוח, לחוכמה השקטה שרוחשת מתחת לכל התופעות, הגוף מגיב לזה. כן, יש אנרגיה, אנחנו נדבר על זה הרבה בקורס, זו אותה אנרגיה מסתורית שמוציאה לעולם צורות חיים, יצירות, גוונים, והכוח המסתורי הזה, אי אפשר להגדיר אותו, להרגיש אותו, זאת אומרת, אנחנו מגיבים אליו. משהו קורה לנו. אנחנו, כשהגוף מרגיש רגוע, זאת אומרת שהוא מגיב לאותה אנרגיה רוחנית, לאותו כוח מופלא,
הכרתי, תודעתי. זו התודעה, כן? ולכן זה כל כך חמקמק. אנחנו לא יכולים להחזיק בזה. התודעה שאנחנו מדברים עליה זו לא התודעה, כן? כי זה לא מושג. אנחנו מגלים את זה כשאנחנו מעבירים את ההתייחסות לשקט החי, תעבירו התייחסות לשקט, ככה שהשקט החיצוני מעורר בכם את השקט הפנימי שלכם. וזה אומר שהתודעה שלכם, אתם לא נתונים להשפעה של החשיבה, של המחשבות, להרגלי החשיבה. Okay, אלא אתם מתחילים להגיב, להתייחס לכוח, לכוח ההשראה הלא מוגדר. זה לא כוח מוגדר, אז כל דבר אנחנו יכולים לראות את היצירה של התודעה, את הכוח שלה בכל דבר שקיים במציאות, בכל תופעה, גם דרך הרגשות שלנו ודרך התגובות שלנו, לכל יצירה חדשה. והנוכחות הזאת, הכוח הזה, זה הבסיס. השער לכוח הזה זה ההווה. כשאני מכירה בהווה, כשאני יודעת שכל מה שיש זה הווה, אני לא מחפשת את ההווה, אני לא צריכה להאמין בהווה, כי ההווה זה כל מה שיש. אני כבר בהווה, וההווה, הרגע הזה הוא שער מחיבור לרובד של ההכרה העמוקה, לתודעה האחת. וכך שאנחנו לא צריכים באמת להתאמץ כדי להיות ברוגע, אלא להפסיק לחפש את הדרך לרוגע ולעבוד קשה כדי להתעורר תודעתי ולמצוא את המקומות השקטים, את הרגעים המתאימים כדי להיכנס להווה, כי ההווה זה כל מה שיש. אני לא צריכה לחפש רגע מתאים, אני יכולה להתחיל ברגע זה. ובקורס אנחנו נלמד הרבה עוגנים כאלה, עוגנים להתמרה רוחנית ותודעתית, ובעיקר אנחנו נמצא את השפה הרגשית החדשה שהיא ההתעוררות, היא ההשראה של ההתעוררות, כי אני מתחילה לגלות, אני מתחילה להשתנות, אתם תרגישו את זה, כן? זה שהשינוי הוא מאוד אורגני, הוא לא דרך החיפוש השינוי, דרך המיינד, דרך תרגול חיצוני, זה לא מגיע מבחוץ. אתם תתחילו להרגיש את ההתעוררות בשינויים. בשינויים באופן שאתם מגיבים לעצמכם, למה שקורה לכם בחיים, לדברים שקורים לאנשים אחרים או באופן כללי. פחות יהיה שם עבר ועתיד ומחשבה, ויותר בסיס, יותר שורש, יש בזה הרבה ריפוי. אם אתם הולכים לטבע, ליער, אתם מרגישים את ההתרחבות, את הרווח, את האנרגיה, וגם ריפוי. כי המתח שמשתחרר והגוף שמפסיק להגיב לפחדים ולדאגות ולמחשבות, הוא פשוט, הגוף לומד לנוע עם הטבע, הוא חוזר לטבעו, הוא חוזר לבית, הוא נע עם התנועה, עם הזרם של הטבע, עם החוכמה של הטבע. ואני אומרת טבע, אני לא רק מדברת על התאים והמולקולות או על החומר עצמו, אני ממש מתכוונת
לקוח שמארגן את הסדר, כן, את הסדר של התאים, של המולקולות, שיוצר ביניהם קשרים אנרגטיים, קשרים אלקטרומגנטיים. כל תופעה בטבע היא לא עומדת בפני עצמה. כן, היא קשורה לסביבה שלה, היא קשורה לאינטראקציה האנרגטית שיש בה, כן, התאים בגוף, קשורים לעברונים שקשורים למולקולות, לאטומים, וכל תא מחובר לתא אחר, והגוף שלנו הוא לא ישות עצמאית, למרות שהוא נע באופן עצמאי. יש לנו גוף היקפי, וזה כדור הארץ, וכדור הארץ לא נמצא לבד, אלא הכל קשור אחד בשני. ומה עומד מאחורי הקשרים האלה, החיבורים האלה? זה אנחנו לא יודעים, כן? זה כוח מסתורי, אבל זה אנחנו. אנחנו חלק מהכוח. כשאנחנו מגיעים לטבע, באמת אנחנו חווים את ההתמרה ואת הכוח ואת האנרגיה ואת הריפוי והמרחב הזה, הנשימה. אנחנו מתפעלים מהיופי. ולפעמים אנחנו כל כך משוועים לזה, אנחנו כל כך רוצים להתחבר, להתקרקע, להתעלות, להיות בהשראה. ומה שקורה זה שאנחנו מחפשים, אנחנו אולי מחפשים את זה דרך לימוד, דרך מורה, ואנחנו מגיעים למורה באמת מדהים, שיש לו ידע נהדר, והוא מורה תקשורים שעוזרים לנו למצוא מענה ותשובה למצבים רגשיים שאנחנו נמצאים בהם, ואנחנו אוהבים את זה, אוהבים את זה מאוד, ואנחנו רוצים עוד, אנחנו הולכים שוב למורה הזה, ובאמת כשאנחנו שומעים אותו ומקבלים את התקשורים שלו ואת הלימוד שלו, אנחנו מרגישים מאוד טוב, וכשאנחנו עוזבים את המורה, יוצאים, חוזרים הביתה, אנחנו שוקעים שוב לאותו תדר נמוך, לאותה אנרגיה, ואז נוצרת תלות. והתלות שנוצרת ברעיון רוחני או במורה או בתקשורים, זו תלות שמגלה, היא מספרת לי שזה לא קיים בי, האנרגיה הזאת לא קיימת בי, כי היא לא מתעוררת בכוחי. אני קל ללכת לטבע, קל ללכת למורה, לקבל תקשור, לשמוע מבחוץ, לקבל את ההזנה מבחוץ, ואז אני מרגישה טוב, אני מרגישה התעלות, וזהו. אבל מה אני מקבלת? אני חוזרת הביתה, ואז הבן זוג שלי מתעצבן עליי, או שכנים עושים רעש, ואני מנסה לעשות מדיטציה, ואני מתרגלת את מה שקיבלתי, את הכלים הנפלאים, באמת יש המון כלים נהדרים. ואוצר של ידע שמגיע מאותו מקור, מהמקור של התודעה, והאדם שמתקשר את זה הוא מחובר, כן? הוא נוכח. הוא לא מדבר מתוך הדמיון שלו, הוא מדבר כי האנרגיה עוברת דרכו. ואז אני מתמכרת לאנרגיה שעוברת דרכו, ואני בעצם לא יודעת שזו מה שאני מזהה. האור שאני מזהה בו זה... והחוויה של ההתעוררות וההתעלות זה החוויה שלי, זה האור שלי. כי אם זה לא היה קיים בי, כלומר זה קיים בכולם, אם זה היה רדום בתוכי, יש אנשים שממש לא מתחברים לפן הרוחני שבהם, זה לא אומר שזה לא קיים בהם, זה פשוט רדום. כך שאם זה היה רדום בי, הייתי שומעת מתקשר או מורה או קוראת, ואת אומרת, מה זה השטויות האלה? נכון? אז בגלל שזה משפיע עליי,
המידע, האור הזה משפיע עליי, ואני מרגישה התעלות. ואני אומרת, וואו, זה כמה ידע וכמה חוכמה, ואני מפיקה מזה הרבה תועלת, עד שהחיים, עד שאני נפגשת עם החיים, ומישהו חותך אותי בכביש, מישהו מרגיז אותי, אדם שמאוד אהבתי, פתאום ניתק איתי קשר, ואני מתמלאת בכעס, ואו שהחיים שלי נהיים עמוסים, ואני כל כך בלחץ, ואני נכנסת לפחדים, לחרדות. ואני עבדתי עם אנשים שהם אמרו לי, אני ניסיתי הכל, אבל אני לא יכול, אני לא יודע איך להרגיע את המיינד שלי, ואני שומעת את הכאב שלהם. כי העולם המערבי, הוא לא מלמד אותנו איך להיות נוכחים. והבעיה היא לא בידע שאנחנו מקבלים, הידע נהדר, אלא הבעיה היא באופן שאנחנו לומדים ידע. באופן שאנחנו מקבלים ידע דרך השכל ואנחנו לא מפנימים אותו. ואף אחד לא אומר, היי, ההתעלות שאת מרגישה עכשיו זה את, זה לא אני. זה, תכירי בכוח ההכרתי שלך, בתודעה שהיא את. זאת אומרת, כשאתם הולכים ליער, יושבים, מקבלים אנרגיה, חוזרים הביתה וזה הכל נעלם. לאן זה נעלם? מהו הרוגע? לאן הרוגע הזה? למה התודעה כל כך חלשה? מדוע אנחנו לא יכולים להיות האור הזה, הכוח הזה? מה קורה לנו מבחינה הכרתית? כן? מה מסיח לנו את הדעת? ומדוע אנחנו כל כך ריאקטיביים? הלחץ, האי שקט, הרעש בחוץ, המקור שלו זה לא הטבע. זה מה שקורה לנו במוח. כל האתגרים והלחצים של הסביבה, השורש שלהם זה האמונות והמחשבות שאנחנו חושבים, הקונספט. האופן שאנחנו תופסים את המציאות, את העולם. אז הבעיה היא בכלל לא המציאות. המציאות היא הפועל יוצא של המחשבות שלנו. הבעיה היא בהזדהות עם המחשבות שלנו, או חוסר המודעות לכך שהמציאות היא פועל יוצא של ההתכוונות הפנימית שלנו, האמונות, התפיסות, החשיבה. חשיבה מעוררת אמוציות, ואנחנו אפילו לא יודעים שאנחנו חושבים, אנחנו פשוט, זה קורה כל כך מהר, ואנחנו מגיבים וריאקטיביים כי מישהו אמר מילה לא יפה, ואני ישר משתלחת עליו. אני לא מבינה שזה בעצם, אולי הוא אמר משהו, ואני פירשתי את זה הפוך לחלוטין. וכמה פעמים אנחנו מתקוממים על דעות שאנשים אומרים, ואנחנו לא מתבוננים פנימה. מסתכלים החוצה מתוך שקט. אז איך אנחנו מגדלים את השקט, מרחיבים את השקט, ויוצרים עוגן חי וכוח השראתי. איך אנחנו הופכים להיות העצים בחורש, הכוח, ומפיצים את הכוח הזה מתוכנו. ומה זה אומר להקשיב? לנוכחות, או לדבר מתוך נוכחות. את הדברים האלה אני אלמד גם כן בקורס, אבל בעיקר אני אלמד על השקט החי, על העוצמה של הכוח, אותו כוח שיוצר את כל המציאות שאנחנו רואים מסביבנו, ואני
מדברת כמובן על הטבע, על החיים עצמם, הפלא הזה שחומר, חומר דומם מקבל חיים, הופך לחיים, ואז הוא חוזר להיות חומר דומם, הגוף שלנו. ואם אנחנו מסתכלים אחורה על ההיסטוריה של היקום, ההיסטוריה של העולם שלנו, ההיסטוריה של כדור הארץ, ושאנחנו... היו שנים ארוכות שכדור הארץ עצמו לא היה שם חיים, לא היה שם חיים. הכל היה מרק של מולקולות. והמולקולות, החומר הדומם הזה הפך לתא. תא שלמד להתחלק ולהפוך ליצור המורכב, לגוף המורכב הזה. והגוף המורכב הזה הוא נולד חי, כן? אנחנו לא מתחילים מחמר, אנחנו לא מתחילים מדומם, כי ההתחלה שלנו כדומם הייתה לפני מיליארדי שנים. אנחנו נולדים חיים, אבל הגוף שלנו חוזר להיות דומם, שזה מדהים. החיים עוזבים אותו, והגוף לא באמת מת, כי אין מוות, יש שינוי צורה, הגוף אמנם חוזר להיות דומם, אבל הוא הופך למשהו אחר. חוזר לאדמה, וכשאנחנו מתבוננים על העצים, אנחנו רואים את הנצחיות של התודעה. איך זה מתגלם דרך העץ? כשהעלים, כן, מלבלבים, העץ מלבלב. וכשהעלים נושרים, הם נרקבים באדמה, זאת אומרת שאורגניזמים מפרקים את העלה לגורמה, והחומר האורגני הזה, האורגניזמים עצמם מתים, וזה הופך לאדמה, והאדמה הזאת נספגת, מינרלים שלה יורדים לשורשים של העץ, ומזינים את העץ, ונותנים לעץ אנרגיה, האנרגיה הזאת הופכת לעלה. אז זאת אומרת שאנחנו, הגוף עצמו, הופך לאנרגיה. אנרגיה בגוף של עץ, או של אורגניזמים קטנים שמפרקים אותו. וזה פלא, וזו התבונה, ואנחנו באמת לא נותנים את הדעת, כי אנחנו כל כך עסוקים. הדעת שלנו כל כך מוסחת. מה מסיח לנו את הדעת? מה כל כך חשוב? חשוב, כן? זו המילה אפילו עצמה, המילה חשוב באה מהפועל לחשוב. או יותר נכון, זה חשוב, כן? אנחנו חושבים את זה, לכן זה חשוב. יש לזה חשיבות, חשיבה. ובשיעורים, כשאני מדברת, אני נכנסת למצב של נוכחות. אני לא חושבת על מה שאני אומרת. אני לא חושבת רגע לפני שהדיבור יוצא מהפה שלי, אין לי מחשבה כלל. וזה מדהים. כי במקום שהתודעה תהיה לכודה במחשבות, אפשר לומר שהמיינד והמחשבות לכודות בתודעה, כלומר, אני לא חושבת, זו התודעה שמדברת מתוכי. ויש זו חוויה של בריאה, של התחדשות, כי אני לא משחזרת, ויכול להיות שאני אומרת דברים דומים שאמרתי בעבר, זה לא שחזור, זה לא שאני אומרת, אוקיי, אז מה אני אדבר עכשיו? בוא נחשוב על זה רגע. אני נזכר, אני פעם שיעור קודם, אני חשבתי על... אני הזכרתי את העניין של נוכחות וחשיבות... לא, זה לא קורה. אלא זה פשוט... פשוט זה. אי אפשר להגדיר את זה, את השקט החי. אני לא יכולה להפוך את השקט למשהו. אפילו שאני מדברת עליו, ואני יוצרת
מין חלוקה אשלייתית, כי אני הופכת אותו לאובייקט, אז אני אומרת, אני מדברת על השקט, אני מדברת על הכוח, וכל המילים שאני אומרת הן באות לעזור לנו לזהות את הדממה, את הכוח, את השקט. הן מצביעות על זה. המילים הן לא הסבריות, אני לא מסבירה מהו רוגע, מהו כוח, אלא אלו מילים שמצביעות. ולכן כשאני מדברת, אני בעצמי חווה התמרה, והאנרגיה הזאת עוברת, ואני מקווה שאתם במודעות למצב ההכרתי שלכם, כשאתם מקשיבים למילים, אתם מקשיבים לעצמכם. זאת אומרת שאתם לא במים יותר. אתם לא בריאקטיביות המחשבתית. אתם לא הולכים אחרי כל מחשבה, אומרים, רגע, זה שהוא משעמם, יש משהו יותר מעניין ברגע זה. כי אני צריכה את האקשן. כי המיינד צריך להתאפס בצורה, במשהו, כדי להשיג את האנרגיה, את העניין. אני מתעניינת במשהו, אז פתאום יש לי אנרגיה, פתאום ש... אבל כשאני אהיה שקט מדי, אז או שאני נרדמת, ויורדת מתחת לסף ההכרה, ואני חיה במין נתק כזה, אז למחשבות יש את הכוח לקחת את התודעה אחריהן, ומה שאני מלמדת בקורס ממש מתמקדת, זה לטפח את הכוח הזה, את העוגן החזק הזה, והמשמעות של זה היא מדהימה, כי זה משפיע על הגוף, זה מרגיע את הגוף, הגוף מפסיק להיות במתח, בדריכות, בעלבונות של הרגש, בקשיים, וזה לא הדחקה. זו התמרה של הכאב, וככה אנחנו יכולים לפגוש הרבה מצבים שאנחנו קוראים להם שליליים או רעים, ואם זה מצבים של תקיעות או דפוסים רגשיים שאנחנו מוצאים שאין לנו יכולת להשתלט עליהם, כי אנחנו כל כך רגילים לפחד, אנחנו כל כך רגילים לראות את עצמנו בדרך מסוימת, ואין לנו שום אפשרות. מאיפה אני אתחיל, כן? אני בתוך התקיעות, אז איך אני יכולה לצאת מתוך התקיעות ולעזור לעצמי? ומה שאני אלמד אתכם בקורס, זה בדיוק זה. זה למצוא את העוגן, כדי לצאת מהמיינד הקונספטואלי שכל הזמן מחפש. אז מה, איך אני אצא מהתקיעות הזאת? אני מחפשת עוד דרך, עוד שיטה, עוד ידע, ואנחנו הולכים צעד אחורה, ואני, יש את המשפט שאומר, כל התשובות נמצאות בתוכי, אבל זה לא רק הרעיון רוחני. איך אני מגיעה לכל התשובות האלו שבתוכי, כן? שאני אתן לכם את הכלים האלה, איך להגיע לשקט ולגלות את התשובות האלה שנמצאות בתוככם. כי אנחנו לא בשקט, אנחנו יותר מדי עסוקים. וזה נדמה שלשהות בשקט הפנימי שלנו, זה בזבוז זמן, זה מה שהמיינד אומר. אולי זה לא אמיתי, אולי זה סתם פנטזיה של המיינד, כן? כל הסיפור של הנוכחות, אלא זה מיינד, לא? נכון? והתשובה היא ברור שלא, זה לא המיינד. כי מה שאני אומרת מגיע מתוך התודעה, המיינד. אם הייתי מדברת מתוך המיינד, קרוב לוודאי שהייתם מאבדים עניין. אני לא יודעת אם יש לכם עניין עדיין, אבל... וגם אם אין לכם זה בסדר. הכל קורה בדיוק כפי שצריך לקרות, אבל...
אני לא מדברת מהמיינד, אני לא יודעת מה המשפט הבא שאני הולכת לומר, זאת התודעה שמדברת. וזה מרגיש טוב, זה מרגיש בבית, כי אין פה פחד, אין פה מניפולציה, המיינד מאוד זקוק למניפולציה, כי הוא צריך לדעת איך אני אתפוס אותם, איך אני, כן? איך אני אתפוס את הריכוז שלהם. ואין כמו האמת, ואין כמו החיבור האמיתי והנוכח לתפוס ריכוז של מישהו, כי זה לא לתפוס את הריכוז שלכם, זה לעורר את החיבור, את החיבור הזה. זאת אומרת שאם אתם חווים עכשיו התמרה, או מרגישים רוגע, או מרגישים טוב, מרגישים איזשהו שינוי, איזשהו כוח, זה הכוח שלכם. זה החיבור שהתעורר, ואז אתם הופכים להיות יותר מרוכזים ונוכחים. כן? עוד סימן שכוח הנוכחות חזק, זה אומר שאתם מרוכזים, ואתם לא הולכים אחרי המיינד או אחרי כל מחשבה. אז כשאני מוצאת את עצמי בחיבור ועניין ובריכוז וקשב, אני בכלל לא מתאמצת להיות בריכוז, זה אומר שכוח הנוכחות שלי עולה. אם אתם לא פחדים להיות בשקט. יש שקט מרתק, הוא מעניין, הוא מדהים. הוא מרגיע. זאת אומרת שהמיינד פוחד שיהיה לו משעמם. הוא נורא חושש מזה שיהיה לו משעמם. אם אין תוכן, אז אין עניין. אבל ברגע שהתודעה מתעוררת מהחרדה חרדת הריק, כן? אם בריק המיינד אומר אני מאבד אנרגיה, בעצם כלום מפחיד אותי, זה קונספט. כשאני מתעניינת בשקט, לא כקונספט אלא כחוויה, ככוח שבעצם נותן בי את היכולת להתרחב, להתחבר, בלי שום מחשבה, אני לא פוחדת. וזה ממש הערקה לשפע, זה הערקה לאותו שפע תבונתי, חם, חכם, שקיים ביקום, שקיים לתודעה, שיצרה את העץ, שיצרה אתכם. אתם התודעה הזאת. ואני מקבלת חוויה של חופש, לפחות חופש שהכל אפשרי. אני יכולה לעשות הכל כשאני בקבלה. הכל אפשרי, אני לא יודעת מה אפשרי כרגע, אבל אין בי את המיינד שאומר, לא, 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 זה, על מה את מתקשקשת, או פתאום, זה לא אפשרי. אין לך מספיק ניסיון. אין ניסיון. כל מיני תירוצים שהמיינד אומר, ואני אלמד אתכם בקורס איך להקשיב. איך להקשיב לעצמכם, ואיך להקשיב לדיבור הזה של המיינד, ואיך לקבל את המצבים הנפשיים שלנו, אם זה חרדה וכאב ופחד, ולהיות התודעה. להיות התודעה שמתמירה את הכאב ואת הפחד, לא בגלל שהפחד והכאב זה דבר רע, לא בגלל שאני לא רוצה את זה, ואני חושבת שלהיות רוחני זה להיות כל הזמן בהיי, זה לא זה. וכשאני מתמכרת לרעיונות רוחניים, זה אומר שאני רוצה לנוק מהם את האנרגיה ולקבל עוד אנרגיה, אבל לא באמת לעשות את העבודה הפנימית וליישם אותם. והרבה מכם למדו דברים מדהימים, והידע הזה מגיע מתוך התודעה. אבל החוליה החסרה, היישום. אין איך אני יכולה להביא את עצמי לעולם, ולא להיגרר אחרי הכאוס הזה, אחרי המחשבות שלי. זה לא שאני שולטת במחשבות, לא.
אני מקבלת אותם, ואני לא מזדהה איתם, כי כשאני במצב של קבלה, אני כבר לא בהזדהות. כן? אני בתוך מחשבה, אז אני חושבת ואני אומרת, איך היא יכולה, איך היא עשתה לי את הדבר הזה, ואני כל כך לא בסדר, ואני לא בסדר, ואני... דברים תמיד קורים לי, ואני בתוך המחשבה, ומה יהיה מחר, ואני לא אצליח להביא את ה... את עצמי, אני לא מספיק מוכנה. זה מצב שאני נכנסת לתוך המחשבה מול מצב שאני, וואו, יש לי עכשיו מחשבות, דאגות, אני מקבלת אותן, אני מקשיבה להן. המיין שלי אומר שאני לא מוכנה מספיק. ואני פתאום בחרדה מזה, שלא התכוננתי לשיעור, לא התכוננתי להרצאה. אני מרגישה את זה בגוף כאנרגיה. אני שומעת את המחשבה, ואז מתוך השקט אני אומרת, זה בסדר. ויש התמרה. אני מרגישה איך מתפוגג המתח. האנרגיה עולה. אני נושמת, אני לא חושבת, אני נושמת שוב. מה עשיתי? לכאורה לא עשיתי דבר, כן? לא עשיתי כלום, פשוט הקשבתי, קיבלתי, הסכמתי לקבל את המצב שאני, ואני נמצאת בו, זה לא מצב רע, הלחץ והפחד. מה זאת אומרת? אני כבר בהסכמה. אני אומרת, זה לא מצב רע, תירגעי. כן, אני בהסכמה. אז אני כבר לא במאבק, לא. וכמובן שהפחד יעלה ושוב. אני אמצא את עצמי חוזרת לנוכחות. לא מדחיקה את ה... לא מנסה לעצור את המחשבות בכוח. הרוגע זה כוח. מהו רוגע? אנחנו נתבונן על זה הרבה בקורס. קורס שירת העצים. קראתי לקורס הזה שירת העצים בהשראה של... חושבת שזה היה רבי נחמן מברסלב. שירת העשבים. שירת העשבים. כלומר, הטבע כולו בשירה, הטבע כולו ער. השירה הזו היא עשירה, אבל היא לא עשירה בחומר, היא עשירה בידע, בתובנות, בחוכמה. השירה הזו היא לא שירה במילים, זו התנועה של הצמיחה, של ההתעוררות. זה הרגע הזה שאני יכולה לראות את המחזוריות של הטבע ולהתפעל בלי מילים מהיופי. ולהרגיש את ההתעלות הזאת בתוכי, ולומר, וואו, זה באמת מדהים, זה... אין לי מילים לזה. זה ממש אחרית המילים. כמו אחרית הימים. אני אומרת שאנחנו נגיע לאחרית הימים, זה לא אומר שהעולם... יהיה איזה קץ העולם, אלא זה יהיה קץ האשליה של הזמן. ההווה הוא קץ האשליה של הזמן, קץ המחשבה, שמזדהה עם מה שקרה לנו בעבר, והפחדים, מה שיקרה לנו בעתיד. ואנחנו לא מודעים לזה, שזה מה שאנחנו עושים בהווה. כלומר, זה לא שאני אשכח את מה שהיה בעבר ואני לא אתכנן את העתיד, אלא אני אזהה את התנועה הזאת כמחשבה ויהיה לה מקום בהווה, אבל זה לא יהפוך להיות הכוח המאפנט שמטלטל את התודעה שלי מפחד לדאגה, מחרדה, לכאב. ובשבוע הבא, ביום חמישי, אני אעשה עוד שיעור מבוא,
ואם אתם רוצים להירשם לקורס, פשוט תכתבו לי ואני אשלח לכם קישור. אני חושבת מה שאני אומרת, מה שאני מדברת, כן, אני חושבת, מרגישה, זה הכל תנועות של התודעה. אתם תגלו את התנועה הזאת בלי קונספט, כלומר, תוכלו כבר לזהות ולמצוא את העוגן שלכם בכם, ולא להתעלות על רעיון רוחני או משהו חיצוני שייתן לי את החוויה הזאת, אבל זה לא יעביר אותי התמרה. כלומר, אין ספק שהטבע עוזר לנו להרגיש טוב, אבל האם אחרי שאני חוזרת הביתה, כן, שאני מגיעה הביתה, אחרי שאני בבית, האם זה גדל בתוכי הזרע שקיבלתי בחוץ? האם אני מתייחסת לזה כמזון שאני אוכלת, או כזרע שאני טומנת אותו בתוכי, זרע הנוכחות, זרע של עץ החיים? אני מאוד מודה לכם שהייתם איתי. חיבוק גדול. ונתראה בשבוע הבא.